ברוכים הבאים בשנית. אני חושב לכל מי שרוצה לעסוק בהלכה למעשה, אחד הדברים הכי חשובים זה לעשות את המעבר מבית המדרש לשטח. לא משנה באיזה תחום. דיברנו קודם, כל תחום הלכתי, כל תחום שבן אדם לומד, יש פער מאוד גדול בין איך שזה נראה כשנמצאים בבית המדרש, או לומדים את הספר העיוני, או עושים את התואר או את התיאוריה, או לא יודע מה, לבין כשצריך פתאום לרדת לשטח ולהתמודד עם האתגרים ועם המגבלות ועם הקשיים, ואז להבין, זה מה שכתוב שם, רק עכשיו אני מבין איך זה נראה ומה צריך לעשות עם זה, ומה הבעיה ומה הפתרון. אני יכול להגיד לכם שאני את דרכי בעירובין, כמו שסיפרתי לכם, התחלתי בבית מאיר, אני גרתי כאן, ואחרי שלמדתי 3 שנים עירובין, בדקתי כאן את העירוב שממש נראה עוד מעט, והרגשתי, למרות שלמדתי 3 שנים, זה לא 3 חודשים למבחן של הרבנות, זה 3 שנים, אתה בטוח, כשאתה מסיים, שאתה יודע עירובין על בוריה, ויצאתי לפה וראיתי מה שראיתי, ואמרתי, טוב, זה נראה לי, אבל אולי כן, אולי לא, אני לא יודע, אולי יעשו פה משהו שאני לא יודע לחשבן, אולי שמו כאן איזה פטנט, לא. ברגע שיצאתי לשטח, הבנתי את הפער הגדול שיש בין ההלכה העיונית, הכתובה, לבין ההלכה הנראית והמעשית. אני יכול להגיד לכם היום, אחרי שאני כבר 10 שנים עוסק בפן המעשי, אני חושב שהיום 90% מהידע שיש לי, זה לא ממה שלמדתי, אלא ממה שלמדתי אחר כך. כי פתאום כשאתה מגיע לשטח, ויש פתאום שאלה שצריך לקחת עליה אחריות. צריך לבנות, צריך לתקן, צריך לעשות משהו, אתה עכשיו צריך לדעת ב100%. אתה לא יכול להגיד, טוב, נראה לי שהבנתי את הסוגיה. בסדר, השם יעזור, נעבור לסוגיה הבאה. אתה פתאום צריך לעשות משהו הלכה למעשה, יש לך אחריות על העירוב של כל הציבור. אז אתה חייב לחזור לסוגיה וללמוד אותה עד הקצה, ולשאול וללכת ולעשות שימוש ולעיין ולחקור. אז אני ממליץ לכל אחד שרוצה, לא? תמיד אני אומר, לא מוציא אף אחד מבית המדרש, אבל מי שכן רוצה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, רוצה לעבור עוד כמה רובדים בהוראת הלכה או בעשיית הלכה, אין ברירה. צריך להתמודד עם השטח. זה גם קצת משתנה בין הציבורים. הציבור החרדי יש בדרך כלל את אנשי ההלכה ויש את אנשי השטח, זה מתפצל. הציבור הדתי-לאומי למשל זה יותר, אפשר לראות אנשים שהם גם וגם. פעם הלכתי למלא איזה אוצר של מקווה באחד היישובים, והיה שם איזה בעיה, צריך לרוקן את המים ולמלא עוד פעם. הרב התעקש שרק הוא יעשה את זה. שם מגפיים, מוריד נעליים, מוריד גרביים, נכנס לתוך הבור. ויש מקומות אחרים שזה לא ככה, אבל כל אחד יעשה כפי ראות עיניו. אני לפחות בחוויה שלי, אני חושב שהלמידה העיקרית והמחייבת, זה רק אחרי שהם מוכנים להתמודד איתה בפן המציאותי. אז זה מה שנעשה בעזרת השם בשעה וחצי הקרובות. אני אראה לכם את החלק, גם מה שדיברנו בשיעור היה החלק הפרקטי, אבל עכשיו אנחנו ממש נצא לשטח, אני אראה לכם בדיוק איך זה נראה, ואני אתן לכם לקשור חוטים, לקרוא חוטים, כאילו שתרגישו בדיוק את הטכניקה. אני רגע רוצה רק להסביר לכם על כמה דברים לפני כי כשנעמוד שם יהיה קצת שמש וזה קצת פחות נוח, אז יותר נוח, יהיה לי יותר נוח להסביר לכם כאן על כמה דברים. אז קודם כל, אני אסביר לכם רגע על זה. המוט הזה, זה נקרא מוט טלסקופי של חברת וולף. בסדר? זה מוט שהוא לא נועד לעירובין, זה מוט שנקרא מוט גינון, משתמשים בזה גננים, ואנחנו משתמשים בזה בעירובין. עכשיו, המטרה של המוט הזה, זה כדי שלא נצטרך בשטח לטפס לגובה, שזה גם מסוכן וגם מסורבל להתחיל לסחוב סולמות של 6 מטר, וזה גם סכנת נפשות. הבודק של, לא יודע אם סיפרתי לכם, הבודק של מצפה רמון פעם, טיפס עם סולם 6 מטר על עמוד עירוב, והוא פשוט צנח יחד עם העמוד. רק למזלו, היציקת בטון הייתה מספיק גדולה, אז הוא לא נפל בבום, אלא הוא נפל בצורה הדרגתית, הוא פשוט ריחף באוויר ונפל ככה עד הקרקע, ומאז הוא לא מוכן לעלות על סולמות. אז אנחנו משתמשים במקל הזה כדי לא לטפס לגובה, אנחנו בעצם תמיד עומדים על הקרקע, ואנחנו משתמשים במוט הזה כדי לקשור את החוט באוויר. עכשיו, המוט הזה, יש בעיקרון כל מיני סוגי מוטות, יש גם מוט של צבעים ומוט של זה. אפשר לעשות שיעור שלם רק על סוגי מוטות, זה מגיע בכל מיני אורכים. המוט הזה, כשהוא מקופל הוא 2 מטר וכשהוא פתוח הוא 4 מטר. הצורה לפתוח אותו, אם אתם רואים יש כאן חור קטן. החור הקטן הזה צריך להיות כאן בתוך המגרעת. יש כאן מגרעת
רגע. הנה. אתם רואים, כשהחור הקטן נמצא כאן בחריץ, אתם רואים שיש פה חריץ בחלק הצהוב? כאן. זה פשוט, מי שלא יודע, זה, בעיקרון פה בפנים יש איזשהו קליפס כזה שנכנס לתוך החור הגדול. עכשיו, כדי שזה ינהל, מי שלא מכיר את הפטנט הזה שהחור הקטן צריך להיות בתוך המגרעת, הוא פשוט מחפש עד שהוא ישמע את הקליק הזה וזה ייתפס. אז פשוט צריך שהחור הקטן הזה יהיה בתוך המגרעת, ויש פה כמה, לכל חור גדול יש בעצם חור קטן, שאני פשוט יכול למקם אותו, עד שאני שומע את זה ננעל, וככה זה, המוט לא זז. עכשיו, אני פותח אותו, הגודל המקסימלי שלו, פה, כדי שבן אדם ידע מתי החור האחרון, והוא לא יוציא לא יפרק את המקל לשניים, אז פה כתוב כאן בסוף, יש פה סימון כזה שכתוב סטופ, אפשר לדעת שזה החור האחרון, ועכשיו זה מגיע לגובה של 4 מטר. עכשיו, עמוד של עירוב הוא בגובה של 6 מטר. עמוד עירוב סטנדרטי מגיע בגובה של 6 מטר, זה אומר שאם אני ממקם אותו מעל האדמה, אני לא חופר, אלא אני מצמיד אותו בריתוך לגדר, אז יהיה לי גובה של 6 מטר. אם אני אחבר אותו ביציקה באדמה, אז בדרך כלל חופרים בין 80 סנטימטר למטר, זה אומר שפחות או יותר מטר יהיה בתוך האדמה ו5 מטר יהיה בחוץ. אוקיי, זה אומר שבעצם אם המוט הזה הוא בגובה של 4 מטר, גובה של בן אדם ממוצע, או אני יודע, 1.70 מטר, 1.80 מטר, פחות או יותר זה אומר שאם אני מרים ככה, פחות או יותר, אני מרים את המוט 1 מטר, אני אגיע לעמוד שנמצא בתוך האדמה, שזה 5 מטר, ואם אני צריך להגיע ל6 מטר, אני אצטרך למתוח את היד כדי להגיע לגובה של 6 מטר, אבל אז אני אוכל להגיע לראש העמוד בלי לטפס. יש מוט אחר של חברה אחרת שהוא מגיע בגובה של 5 מטר. ואז בעצם נותן עוד מטר, כאילו זה 4, המוט השני הוא 5, אז זה יותר נוח עם המוט של 5 להגיע לגובה של 6 מטר, ומי שנמוך, אז גם כדאי שישתמש במוט של 5 ולא במוט של 4, מי שנמוך עם המוט הזה יהיה לו קצת קשה להגיע לגובה של 6 מטר. זה צריך להתחיל לטפס על אבנים ועל רכבים, וזה לא כזה נוח. אז זה שתי המוטות הנפוצים. המוט השני פשוט אין לי אותו, כי הייתי פעם באיזשהו בדיקת עירוב בהר חברון, ויש שם מישהו שהוא מתקין את העירובים בכל הר חברון, ראיתי שהוא משתמש באיזה מקל סיידים עם איזה חוט ברזל, אמרתי לו בוא, קח מוט מסודר, מקצועי, שתוכל לעבוד בנחת, אז זה נשאר בהר חברון, לא הספקתי לארגן את המוט החדש. אז זה המוט הזה, זה בעיקרון מוצר חובה לכל מי שרוצה לעסוק בעירובין, אי אפשר לזוז בלי זה. אני לפעמים כשאני בודק את העירוב, לפעמים זה לא נמצא באוטו, אז או שאני שוכח או שאני מתעצל, ואני אומר, טוב, בטח לא איכות קרוע, אז בסדר, השם יעזור, ניסה, נבדוק, ותמיד כשאני משאיר את המקל בבית, תמיד יש חוט קרוע. המוט הזה עולה בערך 200 שקל, 250 שקל, תלוי בחנויות. עוד רגע, אני אראה לכם הכל. בלי המוט, שומעים? בלי המוט הזה, אי אפשר להחזיר את החוט חזרה. זה פשוט, אתה עומד ליד העמוד, חסר כלי, אתה יכול לנסות לקשור, לזרוק אבנים, פשוט אי אפשר. וכשיש את המוט הזה, זה לוקח כמה דקות. אז בעיקרון לא יוצאים לבדוק עירוב כמו שצריך. רק העמודים צריכים להיות עמודים תקניים, זה מה שדיברנו בשיעור, צריך שיהיה למעלה V פתוח, כדי שאני אוכל להשתמש במקל הזה. אם למעלה יש טבעת סגורה או משהו סגור, אני פשוט לא אוכל להשחיל את החוט. זה מיועד רק ל-V פתוח, אני אראה לכם עוד מעט את ההחלפה של החוטים. זה לגבי המקל. עכשיו, לגבי הראש של המקל, כן? המקל כשקונים אותו הוא מגיע ככה. הוא מגיע בלי ראש, ויש למקל הזה סט שלם של ראשים, בעיקר מיועד לגינון, שאפשר לחבר על המוט, כן? אז החלק הזה זה נקרא מעדרון משולב. כן? זה נקרא מעדרון משולב. שוב, זה מיועד לגינון כדי לחפור באדמה, ולא יודע, לחפור בורות לשתילים ודברים כאלה, אבל החלק הזה הוא לא מגיע עם שיניים בולטות כלפי מעלה, אלא הוא מגיע עם שיניים שוכבות, ככה. וכשהשיניים שוכבות, אין לי כל כך מה לעשות עם זה בעירוב, כי אתם תראו עוד מעט, אנחנו מרימים עם זה את החוט לגובה, ואם אין לי את שני הברזלים האלה מכופפים כלפי מעלה, אז החוט ייפול לי. כשאני אתחיל להרים את החוט לגובה של 6 מטר, הוא ייפול. אז אנחנו מכופפים את שתי הזרועות האלה, מכופפים אותם כלפי מעלה, כדי שאחר כך נוכל להלביש את החוט, להרים אותו כלפי מעלה ולהלביש אותו על העמוד. זה נקרא מעדרון משולב, מותאם לעירוב. יש כאלה עכשיו שהם מכופפים את זה לבד, קונים לבד ומכופפים, אבל צריך לדעת, זו טכניקה קצת מורכבת, כי בכיפוף רגיל זה נשבר כאן באמצע. יש פה איזשהו ריתוך, שאם מכופפים את זה סתם, מלבישים איזה צינור ומכופפים, זה נשבר פה, ואז צריך לרתך את זה. אז צריך לתפוס את זה עם איזה מלחציים, ואז לכופף את זה כאן, כמו שאתם רואים, כמו איזה ברך כזו, יש פה איזה רגל,
אז זה לא נשבר. אם לא תופסים את זה כאן ומכופפים אותו באמצע, אלא סתם מלבישים איזשהו ברזל ומכופפים את כולו, בדרך כלל הוא נשבר, ואם הוא לא נשבר, אז מתי שאני אעבוד איתו, או שאני אנסה להזיז איזשהו ענף, או לחתוך עם זה איזה משהו, אז זה ייפול. אז חשוב לעשות את הכיפוף לא כאן בבסיס, אלא לעשות את הכיפוף קצת מאחור. מי שמצליח לעשות את זה לבד, מצוין, מי שלא, יכול לקנות את זה ככה מוכן. עכשיו, זה חלק אחד שמתלבש על המוט. החלק השני, שאנחנו משתמשים בעירובים, בעיקר אנחנו משתמשים בשלושה אביזרים, בשלושה ראשים שמתלבשים על המוט הזה. זה פטנט שנועד כדי לחתוך ענפים. ושוב, המטרה היא כדי שנוכל לחתוך ענפים בגובה בלי לטפס, וענפים בעירוב זה דבר שהוא בעייתי, כי לפעמים הענפים פשוט מזיזים את החוט של העירוב, ואם הענף מזיז את החוט של העירוב הצידה, מה שהראיתי לכם בתמונות, שאם יש כאילו שני עמודים ואיזשהו עמוד אחד שמושך את החוט הצידה, זה נחשב לשני צורות הפתח פסולות. אז זה בעצם עוזר לנו לחתוך את הענפים בגובה. אני אראה לכם את זה רק ככה כהדגמה. וגם זה דורש מיומנות. לפעמים כשצריכים לחתוך ענפים שהם ענפים שיש להם עובי, אז צריך לאמן את היד, לתפוס את המקל חזק, לדעת איך גם להלביש אותו נכון על הענף, וגם לחתוך את הזה. אז אנחנו מלבישים זה נקרא מזמרת גבהים, ככה זה נקרא הדבר הזה. שוב, אני פותח את המקל לגובה שאני צריך, ואני מלביש אותו, אני תופס את החוט הזה ביד, ואני מלביש אותו על איזשהו ענף, נניח, ואני פשוט מושך עם החוט. עכשיו, זה קאטר שהוא הרבה יותר חזק מאשר קאטר ידני, כי אם תשימו לב, יש פה, אתם רואים את כל החבלים האלה שהולכים פה בין הגלגלות? כאילו זה לא שאני מושך חוט ישר, אלא יש פה איזשהו, יש פה איזה 4 גלגלות כאלה. רגע. הנה. אתם רואים פה? פה יש 2 גלגלות, פה יש גלגלת אחת, בעצם החוט הולך הלוך חזור איזה 6 פעמים, ואז בעצם כשאני מושך פה, זה מפעיל כוח של פי כמה, כן? זה כוח של מינוף, שהעוצמה של הסגירה של המזמרה הזו היא הרבה יותר חזקה מאשר אם הייתי סוגר אותה ככה ביד. אני מושך ביד, אבל הכוח של זה הוא פי כמה, אפשר לחתוך עם זה ענפים של 3 סנטימטר, כאילו, למרות שזה בגובה, פשוט ככה, עושים את הפעולה הזו. רק מה שצריך להתאמן זה כאילו פשוט גם להלביש את זה, גם להחזיק, גם למשוך, אז זה טכניקה שלומדים אותה עם הזמן. אז זה גם כן אחד מהכלים שיש בתוך מה שנקרא תיק של בודק עירובין. אז יש את המקל, יש את המזמרת גבהים, יש את המהדרון המשולב, ויש עוד חלק אחד שאין לי אותו פה, שזה מסור. יש מסור שפשוט מלבישים אותו על המקל הזה, שזה נועד לחתוך ענפים שהם יותר גדולים, שהמזמרה לא מצליחה לחתוך אותם. נניח, אני רוצה לחתוך ממש ענף. כן, ענף כזה, כן? אני רוצה לחתוך כזה ענף, זה בלתי אפשרי לחתוך את זה עם המזמרה, אז יש פשוט מסור, הוא נראה כזה כמו חצי קשת, ואני פשוט לוקח את המקל ואני עושה תנועה כזו, וחותך. זה מסור מאוד מאוד חד, הוא גם בנוי בצורת חצי כזה, כמו סהר כזה, יש לו בקצה מעצור, כדי שאני לא אצטרך כל הזמן לכוון את היד שהמקל לא ייפול לי. אני פשוט עושה את התנועה, ויש איזה משהו בסוף שעוצר לי את התנועה, ולא צריך להפעיל כוח. פשוט עומדים ככה, עושים הלוך חזור, בגלל שהוא בנוי בחצי עיגול כזה, זה פשוט כל תנועה חורצת את הענף עוד קצת. זה סכין, מסור שהוא חד ואיכותי. לצערנו המוצר הזה גרמני, והגרמנים יודעים לעשות מוצרים טובים. זה, כששואלים אותי מה מומלץ לבודק עירובים, אני אוהב את המוט הזה עם החלקים האלה, עם 3 החלקים, שזה המזמרה, המהדרון והמסור, יותר מאשר המוט השני של 5 מטר, שם אין את החלק הזה, צריך לקנות אותו בנפרד באיזשהו מקום, מישהו שמאלתר איזשהו ראש במקום, וגם כל שאר החלקים הם הרבה יותר גדולים, הרבה יותר מסורבלים, לא יודע, אני חושב שהמוט הזה הוא מומלץ, וגם בסוף צריך ללמוד מחוכמת ההמונים. אם תסתכלו גננים, תמיד תראו שברכב שלהם יש כזה מקל אדום. למה? הוא הרבה יותר חזק, הוא גמיש, הוא קל, הוא חזק, זה מוט שהוא עושה את העבודה מצוין. אז אני אראה לכם עוד מעט כשנצא, עוד מעט אני אראה לכם, נצא להלביש חוטים, אני אראה לכם עוד רגע איך עובדים עם זה. רק לפני זה רוצה להראות לכם עוד כמה דברים. טוב, זה אתם מכירים את הדבר הזה? זהו, זה לחי. עכשיו, המושג לחי, שומעים את המילה הזו הרבה פעמים, אבל הרבה פעמים אנשים עושים
מבלבלים את המושגים. המושג לחי נמצא במשנה, בתחילת מסכת עירובין, בתור תיקון למבוי, או לחי או קורה. המקור של המילה לחי, לחי זה קרש. כשכתוב בתורה קרשי המשכן, אז התרגום מתרגם לוח חדה, לוח. אז קרש זה לוח, לחי זה לוח. זה בעצם לוח, זה יכול להיות קרש, זה יכול להיות ברזל. זה לוח של משהו, איזשהו לוח עץ או לוח מתכת. הנקודה היא, זה כששמים לחי בפתח של מבוי, זה לא חלק מצורת הפתח. שמים פשוט משהו שהוא כזה בכניסת המבוי, וזה עצמו פותר את הטלטול במבוי, כי המבוי הוא רשות היחיד מדאורייתא, ורבנן הצריכו עוד תיקון ברוח הרביעית, שזה לחי. היום אנחנו לא משתמשים בלחיים, כמו הלחי שמוזכרת במשנה, שזה תיקון למבוי. כשאנחנו אומרים את המילה לחי, אנחנו בעצם משתמשים בלחי כתחליף לעמוד של צורת הפתח. ואנחנו נראה את זה עוד מעט, כשנראה כאן את העמודי חשמל. בעצם מה שקורה, זה שהרבה פעמים, נניח יש לי עמוד חשמל, שהחיבור בין החוט לעמוד חשמל הוא פסול, כי החיבור הוא חיבור צידי, החוט חשמל לא עובר מעל העמוד, אז אני בעצם שם עמוד חלופי. יש לי עמוד חשמל, כן, נניח, זה עמוד חשמל, והחוט מחובר לעמוד חשמל בצורה פסולה, הוא מלופף נניח פה על הצד, הוא לא נמצא בראש העמוד חשמל, אז יש לי עמוד, אבל הוא עמוד פסול, כי החיבור בין החוט לעמוד הוא פסול, אז אני בעצם מוסיף עמוד נוסף לידו, העמוד הנוסף הזה, שהוא אני קורא לו לחי, הוא נמצא מתחת לחוט, אז בעצם הלחי מחליף את העמוד של העירוב. יש לי בעצם שני עמודי עירוב, עמוד אחד פסול, עמוד אחד כשר. זה נקרא לחי, נכון, כתוב בהלכה שצריך להוציא את זה מפני הרועים, אבל לא מקפידים על זה. זה למעט העדה החרדית, שזה תמיד ככה צוחקים שהרבה דברים אחרים הם לא מקפידים, ודווקא על של חובר. הוא לא חייב להיות ברוחב כזה, מבחינה הלכתית מספיק רוחב כלשהו ועובי כלשהו. כן, יש לו הלכות של חוזק, הוא צריך להחזיק דלת קש, הוא צריך לעמוד ברוח מצויה, יש לו הלכות. למה אנחנו משתמשים אנחנו בדרך כלל, כששמים לחיים מסודרים בעירוב טוב, מקצועי, אז משתמשים בדרך כלל בלחי הזו. הלחי הזו היא עשויה מברזל מגולבן, אז זה עמיד ולא מחליד. מכופפים את השוליים כדי שאנשים לא ייפצעו מזה. זה כבר קרה שלפעמים ילדים רכבו באופניים, לא יודע מה, מישהו נתקע, זה ממש מסוכן, זה כמו סכין, השוליים האלה, לכן מכופפים את השוליים. המידות שאנחנו בדרך כלל עושים את הלחי, עושים את זה קצת יותר ממטר. 10 טפחים זה 80 סנטימטר לפי שיטת רב חיים נאה, ולפי החזון איש 98 מטר, פחות או יותר מטר. וזה אנחנו עושים קצת יותר ממטר, עושים 1.10 מטר בדרך כלל, 1.20 מטר, כי הסיבה היא שלפעמים הלחי הוא מתמעט מהגובה שלו. יש סחף של חול, לפעמים אין לי ברירה, אני חייב לרדת איתו טיפה יותר נמוך, אז תמיד כדאי שיהיה קצת גובה ליתר ביטחון, אז עושים את זה 110 סנטימטר גובה ו30 סנטימטר רוחב. למה 30 סנטימטר רוחב? לא נאריך בזה עכשיו. יש איזושהי הערה בחזוני שלא רוצים שהלחי יבלוט לתוך הרשות יותר מ3 או 4 טפחים, אז לכן עושים 3 טפחים לחי. בעצם זה 30 סנטימטר, משתדלים שהחוט יעבור בדיוק באמצע, ואז בעצם יש לי 15 סנטימטר לצד אחד, 15 סנטימטר לצד אחר, לצד השני, וזה קשר לכולי עלמא. זה תלוי בשיטות השונות ביחס לרוחב הלחי. אז זה לחי, אנחנו נראה עוד מעט איך אנחנו משתמשים בלחי הזו בשטח. עכשיו, אני אראה לכם עוד דבר אחד, רק מה השעה, כשנראה שאנחנו מספיקים את ה... 16:25. אוקיי. אחד הדברים, כשאנחנו רוצים למקם לחי, זה את הלחי אנחנו צריכים למקם מתחת לחוט. כן? כמו שהסברתי לכם קודם, יש איזשהו חוט חשמל שקשור בצורה פסולה, ואנחנו צריכים עכשיו למקם את הלחי מתחת לחוט. אבל איך אני אדע איפה החוט נמצא? אז יש טעות נפוצה שאנחנו יכולים לשער את החוט בעין. הייתי בהרבה עירובים ששאלתי אותם, איך שמתם את הלחי? הסתכלו למעלה, היה נראה להם פחות או יותר איפה החוט עובר, ושמו שם חבית או שמו שם איזשהו לחי. הניסיון מוכיח, ואני אומר לכם, מתוך עשרות או מאות לחיים שבדקתי, אי אפשר לכוון לחיים בהערכה בעין. אין דבר כזה. כאילו, אני פעם בדקתי באיזה מקום שבדקו את זה בעין, אני חושב ש8 מתוך 10 היו מחוץ לחוט. זה בלתי אפשרי. זה גם גובה, זה גבוה, ובסוף אני צריך למקם משהו קטן במרחק גדול, וגם הרבה פעמים יש טעות אופטית, העמוד טיפה עקום לצד אחד, החוט טיפה באלכסון לצד אחר. הרבה פעמים יש פשוט טעות אופטית שזה נראה לי מתחת, אבל לא. זה גם קרה לי הפוך, פעם קרה לי שכן מיקמתי לחי עם מכשור, ואחר כך שהסתכלתי על זה מרחוק, זה היה נראה לי
שזה לא מתחת. הסתכלתי, אמרתי, לא יכול להיות. בדקתי עוד פעם ועוד פעם, ועם מכשיר כזה, מכשיר אחר. בסוף אמרתי, אין ברירה. כנראה זה נכון. אז אי אפשר לשים לחיים בהערכה בעין. אני שהתקנתי כבר מאות לחיים, אני לא מוכן לשים לחי, אלא אם כן זה חוט ממש נמוך. אבל חוט גבוה אני בחיים לא יאמר, אלא אם כן אני בודק את העמוד, אם העמוד פלס, אז אני יכול להצמיד את הלחי לעמוד, אם הוא פלס לכל כיוון, ואז אני יודע שהלחי מתחת לחוט. אז איך אנחנו באמת יודעים איפה הלחי? זו שיטה שנקראת שיטת הבקבוק, כן? זה התחיל כשיטת הבקבוק. ככה זה התחיל בהתחלה. אני קצת שיניתי את זה, בהתחלה כשהתחלתי לבדוק עירובים, אז הייתי משתמש במכשיר הזה, אני אסביר לכם עוד מעט איך זה עובד. הבעיה היא שזה לא כל כך פרקטי, אי אפשר להניח אותו. אתה מסתובב בשטח, אתה לא רוצה לשים את זה בכיס, אתה לא רוצה שזה יתכווץ ושהמראה לא תישבר. אז תמיד היינו מחפשים, מניחים את זה בארגז כלים, מניחים את זה על איזה סלע, וקבוע, כל פעם שהיינו יוצאים לאיזשהו פרויקט, היינו חוזרים בלי זה או עם אחד כזה שבור. וזה, לא שזה כזה יקר, אבל אין איפה לקנות את זה בחנויות רגילות. מוכרים את זה רק במי שעוסק בתחום של עירובין, ואפשר לקנות בבני ברק, אפשר לקנות בירושלים, אצלי אפשר לקנות, זה קשה. אז אני פשוט החלטתי לחפש איזשהו פורמט יותר נוח. אני אסביר לכם רגע איך זה עובד, אבל פשוט חיפשתי משהו שהוא נכנס לכיס. פשוט הפכתי את זה, זה אותו רעיון בדיוק, פשוט הפכתי את זה לקופסה שאני יכול להכניס אותה לכיס, וככה אני יכול ללכת עם זה, ודרך אגב, כאילו, אני לא יוצא לבדוק עירובים בלי זה. זה כל עירוב, והיום כמעט בכל עירוב יש לחיים, בכל עירוב שאני נמצא, תמיד יש שימוש בחוטי חשמל, חביות מתחת לחוטי חשמל. הצורה היחידה שלי לבדוק האם החבית מתחת לחוט חשמל זה עם זה. אני קורא לזה הפוסל העירובין המוסמך. כי כל עירוב שאני מגיע, אני בא עם זה, אני לא מבינים מה אני רוצה מהחיים שלהם, אני מתחיל לעשות ככה, אני אומר, טוב, פסול. מה פסול? פסול. זה לא מתחת לחוט, לא מתחת לחוט. אני לא מבינים בהתחלה מה זה הדבר הזה. אז כן, אז בואו אני אגיד לכם רגע, קודם כל מה הרעיון, איך המוצר הזה עובד. עכשיו, זה דבר שלפעמים קצת קשה להבין אותו, ועוד יותר קשה ללמוד בדיוק איך את הפרקטיקה הזו, אבל אני אסביר את הרעיון, ומי שירצה אחר כך להתנסות, אחרי שנסיים, כי אם תנסו עכשיו, אנחנו פשוט כל השעה הקרובה ילך על ניסיונות להבין איך משתמשים במכשיר הזה, אבל אני אגיד לכם את הרעיון. הרעיון הוא כזה, הברזל הזה, הוא עומד ישר בגלל כוח המשיכה. אוקיי? כן, בגלל שיש כוח משיכה, הוא חייב לעמוד ישר, אלא אם כן אני אחזיק אותו בצורה כזו. בשנייה שהוא נתקע במשהו, אז הוא עומד באלכסון. אבל כל זמן שהוא משוחרר, וזה הדבר הראשון שאנחנו בודקים, זה שהברזל משוחרר, כל זמן שהוא משוחרר, הוא עומד ישר, הוא לא יכול לעמוד עקום. כמו כל דבר. כן, כמו מטוטלת, כמו ענך. איך היו פעם עושים קיר ישר? היו לוקחים משקולת, קושרים אותה על חוט, זהו, כל דבר שעומד באוויר, הוא עומד ישר. עכשיו, כשאני מחזיק איזשהו משהו בצורה ישרה, זה עדיין לא מספיק לי כדי לדעת איפה החוט עובר. כלומר, אני צריך גם לדעת שזה עומד ישר, וגם אני צריך להסתכל על זה בצורה ישרה. כלומר, כשאני והברזל הזה נהיה מיושרים בדיוק לאותו כיוון, אז מה שאני אראה זה בדיוק את מה שנמצא מעל הברזל. כי הברזל הוא ישר, אני עכשיו מסתכל עליו מהצד, נכון? אני לא מסתכל עליו בצורה ישרה. וכל זמן שאני אסתכל עליו באלכסון, אני לא אצליח לזהות את מה שנמצא מעל. כדי לדעת מה נמצא בדיוק מעל הברזל, אני צריך שהוא יהיה ישר, ואני צריך להסתכל עליו בזווית ישרה, בדיוק, ואז כשאני אראה את מה שנמצא מעל הברזל, אני אדע שאני אראה את החוט פוגש את הברזל למעלה, אני אדע שזה המיקום שלו. אוקיי, אני אנסה להמחיש לכם את זה רגע עם משהו אחר. כן, נניח זה הברזל הזה שעומד באוויר, בסדר? כשאני עכשיו מסתכל עליו ככה מהצד, את מה אני רואה? את העץ. נכון, אני לא רואה את מה שמעליו. אני רואה את מה שמעבר. אם אני מסתכל עליו באלכסון, ככה, אז אני רואה את המשך האלכסון. נכון? כשזה כאילו ממשיך בקו ישר, אז אני אראה את המשך האלכסון. אם אני עכשיו מחזיק את זה ככה ישר, ואני מסתכל עליו מלמטה, ככה, בזווית ישרה, אז אני אראה בדיוק את מה שנמצא מעל. כי זה עומד ישר, בדיוק, כמו כוונת, כי זה עומד ישר, ואני מסתכל עליו ישר, אז מה שאני אראה מעליו, זה באמת מה שמעליו, לא מה המשך האלכסון שלו. אני צריך להסתכל עליו בדיוק ממבט מלמטה, וזה צריך לעמוד בדיוק ישר, ואז אני בעצם מסתכל עליו, כי תדמיינו שזה העין, העין נמצאת פה מלמטה, והיא בעצם מסתכלת ככה, זה ישר, והעין מסתכלת בקו ישר, אז מה שאני אראה מעל הקאטר הזה, זה באמת נמצא מעליו ולא באלכסון שלו. כי הוא ישר ואני מסתכל עליו ישר. עכשיו, איך אני יודע אם אני מסתכל עליו ישר או עקום? זה עומד ישר, אני יכול להסתכל עליו ככה,
יכול להסתכל עליו ככה, זה נראה לי ישר, אבל אני טיפה באלכסון. איך אני יכול לדעת שאני מסתכל בדיוק ישר? אז זה שיטה של כוונת. מי שפעם יצא לו לירות בנשק, בציבור הדתי-לאומי יותר קל לי להסביר את הפטנט הזה, כי זה בדיוק, זה עובד כמו אקדח, כמו רובה. כדי לכוון כוונת, אני צריך לחבר שתי נקודות בעין. כן, איך משתמשים באקדח? יש, על האקדח יש כאילו בליטה אחת ושתי בליטות, אני צריך לראות את שניהם ביחד, נפגשים, ואז אני והאקדח מסתכלים בדיוק לאותו כיוון. כי בעצם זה מיישר לי את המבט. כשיש נקודה אחת שפוגשת נקודה שנייה, אז אני נמצא בדיוק על אותו קו. אתם מבינים מה אני אומר? אם יש לי רק נקודה אחת, אני יכול להסתכל עליה מכל הכיוונים. ברגע שיש לי שניים, אני חייב להסתכל עליו ישר. אתה יכול לכוון עם אקדח, אתה צריך אבל שהאקדח יעמוד בישר המוחלט. אתה צריך לתלות את האקדח באוויר. אז בעצם מה שקורה, כשאנחנו משתמשים עם זה, אנחנו בעצם מסתכלים על זה במבט מלמטה, ואני רוצה שבעין שלי הנקודה התחתונה והנקודה העליונה של הברזל יתחברו לי בעין. ככה אני יודע שזה ישר, וגם אני מסתכל על זה ישר. כי יש לי פה נקודה אחת, יש לי פה למעלה נקודה שנייה, ואני רוצה שבמבט שלי שניהם יתחברו. כלומר, אני מסתכל על זה במבט מלמטה, אני רוצה לראות רק את הנקודה התחתונה. אני רוצה להגיע למצב כזה שהוא מסתיר את עצמו. אתם מבינים? תסתכלו על זה, אני עכשיו רואה את זה כפס, ואני עכשיו רוצה מעין אחת ומסתכל על זה, עכשיו הוא מסתיר את עצמו, אני לא רואה את הקאטר, זה אומר שהנקודה הזו מתחברת לי עם הנקודה הזו, זה אומר שאני מסתכל עליו בקו ישר. אז בעצם, יש לי אפשרות אחת לבדוק את העירוב, אני יכול להחזיק את זה ככה באוויר, ככה פשוט להרים את זה, לעצום עין אחת, עד שאני אראה רק את הנקודה התחתונה, ושהנקודה התחתונה מסתירה את הברזל. ואז אם אני אראה את החוט פוגש את הנקודה בעין, אני יודע שזה בדיוק המיקום. רק כדי לא לעמוד ככה, זה קשה, לעמוד עם... אז פשוט אנחנו משתמשים באותה טכניקה, פשוט דרך מראה. אנחנו תולים את הברזל הזה ככה באוויר, פה למטה יש מראה, שבעצם המראה דרך המראה אני רואה את הברזל הזה, אני פשוט מסתכל דרך המראה בדיוק אותו דבר. אני רוצה דרך המראה לראות רק את הנקודה התחתונה של הברזל בצורה כזו שזה יסתיר את עצמו. אני לא רוצה לראות פס, אני רוצה לראות רק את הנקודה התחתונה שלו, ואז אני יודע שזה ישר, וגם אני מסתכל עליו בדיוק באותו זווית. כי אם זה מסתיר את עצמו, זה אומר שהנקודה התחתונה התחברה לי עם הנקודה העליונה, ואז כשאני אראה את החוט במראה, כלומר אני במראה רוצה לראות נקודה שחורה, וחוט נוגע בנקודה. זה מה שאני רואה דרך המראה. אני רואה את הנקודה הזו, רק אותה, אני לא רואה פס, אני רואה רק את החלק התחתון, ואז אני פשוט, הנה למשל עכשיו, אני רואה את זה כנקודה, ואני עכשיו זז ככה, אחרי שאני רואה את זה כנקודה, עד שהנקודה פוגשת לי את החוט, אני יודע שזה בדיוק המיקום של החוט, ושם אני אשים את הלחי. עכשיו זה מדעי, זה 100%, לא משנה מה הגובה של החוט, גם אם החוט חשמל הוא בגובה, לא יודע כמה, עשרות מטרים, אני יכול דרך זה לראות בדיוק איפה החוט, אני אסמן ממש, אני פשוט אלך ככה, אני אראה בדיוק את הנקודה, אני אראה שזה במראה, אני רואה את הנקודה ואת החוט נפגשים, אני אסמן את זה לרצפה, ושם אני אקח את הלחי הזו, אני אשים את הלחי, ואני יודע שזה בדיוק מתחת לחוט. עכשיו זה חייב להיות בדיוק, בהלכה כתוב שזה לא יכול אפילו להתחבר בלבוד, כן? אם יש לי חוט, ושמתי את הלחי מתחת, גם אם זה באופן תיאורטי, פחות מ3 טפחים ביניהם, זה פסול. זה חייב להיות מתחת בצורה מדעית, אז זה מה שנקרא שיטת הבקבוק, או שיטת השרשרת, או שיטת הקופסה, כל אחד ינסח את זה, זה הכל אותו רעיון. פה, בבקבוק זה בעצם אותו רעיון בדיוק. יש פה ברזל שתלוי באוויר והוא עומד ישר, הוא קצת יותר ארוך, יש פה מראה שדרכה אני יכול לראות את הברזל, ואני פשוט מסתכל באותו צורה. אני מסתכל דרך המראה, אני רואה את הברזל כנקודה, ואני זז ככה אני נועל כביכול את הזווית של המבט שלי, ואני זז ככה עד שאני רואה את החוט, פוגש לי את הנקודה במראה. היתרון בבקבוק הזה זה שהוא מוגן קצת מרוח. כשיש רוחות קשה לכוון את הברזל הזה כי הוא זז. אחרי שצוברים ניסיון אפשר גם ברוח להשתמש בזה. הבקבוק קצת יותר מגן, למרות שעדיין אם יש רוח זה ייכנס פה מהחלון. יש דווקא היה לי בתל ציון, מי מתל ציון פה? יש בתל ציון, יש לך ברנדווין, יש שם? אז הוא בנה איזשהו פטנט שהוא מוגן מרוח לגמרי. עכשיו עושים אצלכם מעמודים חדשים, איזה 60 עמודים חדשים. אז הוא בנה מתקן, הוא לקח תעלה כמו של צינור של מזגן, תעלה לבנה כזו, והוא סגר אותה מכל הכיוונים ועשה חלון שקוף אבל סגור, שזה באמת יש כאילו ברזל כזה, אותו דבר, ברזל תלוי באוויר, אבל הוא פשוט מוגן מרוח לגמרי. אתה יכול להשתמש בזה, גם לא משנה מה קורה בחוץ, הסיכה הזו בפנים היא לא מושפעת מהרוח. כן, כן, ממש ככה. אז טוב, זה כבר...
אני מסתדר עם זה גם ברוח, וככל שזה יותר גדול זה פחות פרקטי בשבילי לקחת את זה איתי, וזה תמיד בסוף נאבד ונשבר, אבל לא יודע, מי שבאמת יש לו אזור שיש לו הרבה רוחות, אז שיעשה משהו מוגן לרוח. אני אראה לכם עוד כמה דברים, אבל ממש בדקה. זה לא קשור כל כך למה שנראה פה בהמשך, אבל השיטות לבדיקה של תל המתלקט. עכשיו בדרך לפה מישהו התקשר אליי ממיצד. גר בחווה ליד מיצד. אז תל המתלקט זה זווית של 24.6 מעלות. אז יש אפשרות לבדוק את זה עם פלס מעלות. כן? מה שאתם רואים פה זה פלס. אבל שיש כאן מד מעלות שאני יכול לכוון אותו. פלס בעיקרון תמיד בודק ישר. כן? הוא בודק לי אם זה ישר או לא ישר. פה אני יכול לכוון לו. פה למשל כיוונתי את זה על בערך 24, 26 מעלות. כן? יש פה מד מעלות מ-0 עד 90 וחוזר חזרה ל-0. אז בעצם עכשיו שהוא ייתן לי קו ישר, ככה, כשהבועה תהיה באמצע, זה הזווית בדיוק של תל המתלקט, זה. כאילו ככה זה ישר, כן, זה הישר. ברגע שהבועה תהיה לי בדיוק באמצע, ככה, זה בדיוק הזווית של תל המתלקט. שגם שהאדמה תהיה באותו... 400, 10 טפחים ב-400 זה סך הכל זווית שיפוע. זה אומר שאתה צריך להגיע לגובה של 10 טפחים ב-400 ולא יותר. זה 24.6 מעלות. ברגע שיש לי את הזווית של 24.6 מעלות, אני יודע שבטווח של 400 תהיה לי 10 טפחים. אז מספיק לבדוק את הזווית שיפוע. אז הבעיה שעם פלס קטן קשה לבדוק תל. ומה שאנחנו עושים הרבה פעמים, אנחנו מצמידים את הפלס הזה למקל, ואני מניח אותו פשוט על השיפוע, כן? נניח אני רוצה לבדוק את הקרקע. אז אם אני בזווית הזו, זה עדיין לא תל המתלקט, כן? ברגע שהבועה נמצאת לי באמצע, זה תל המתלקט. אם אני מתרומם טיפה יותר, זה ודאי תל המתלקט. אז אני צריך שזה יהיה או בבועה, או במקרה הזה, בצד ימין שלכם, כן? ככל שזה ימינה זה יותר טוב. כמה זה 400 במקל? 400 זה 2 מטר. זה המקל. המקל הוא 2 מטר, שהוא סגור, עד פה. כן, זה לא כך משנה. כי אני לא צריך את ה-400. 400 על 10 טפחים זה סך הכל יוצר לי זווית שיפוע. אם זה יותר מ-400 זה יהיה שטוח יותר, אם זה פחות מ-400 זה יהיה זווית חדה יותר. יש מקומות שפתאום זה מתיישר קצת. בסדר, אם זה יתיישר אז המקל ירד לי. זה בדיוק הנקודה. אם יש לי הר שאני רואה שבכל האורך שלו הוא שומר לי על הזווית שיפוע, שאני רואה את הבועה כאן בין שני הפסים אחרי שכיוונתי את זה, או יותר גבוה זה תל המתלקט, אבל אם זה יותר נמוך זה כבר לא תל המתלקט. אוקיי, זה שיטה אחת. שיטה שנייה, שזה גם איזה מישהו המציא את הפטנט הזה, קצת יותר פרימיטיבי, יש פה נקודות. יש פה נקודה אחת שזה הנקודה הישרה. אתם רואים? ובעצם זה הקו הישר. הנקודות האלה זה בדיוק הנקודות של התל. כלומר, זה עדיין לא תל, לא תל, לא תל. כשזה מגיע לנקודה, עכשיו זה תל המתלקט, וכמובן שאם זה עובר אותה, זה. אוקיי, אותו דבר לצד השני. זה עדיין לא תל, ושנייה שזה מגיע לנקודה זה כבר תל המתלקט, ואם זה עובר זה גם, זה אותו דבר. מה, לראות את ה... רואים? פה הבועה בין שני הפסים, זה בדיוק בנקודה. זה בעצם זה אותו רעיון, זה כאילו מודל לי, זה הישר, והנקודות מימין ומשמאל, זה בדיוק הזווית של ה-24.6 מעלות. יש עוד שיטות, למי שיש סמארטפון, אז יש אפליקציה שמודדת, אותו רעיון, היא מודדת את השיפוע, ויש אפילו אפליקציה שאפשר להגדיר שזה ירטוט בזווית מסוימת. ואז אתה פשוט שם את זה. אם זה רוטט, אז זה הגיע ל-24.6. אם זה לא רוטט, אז זה פחות מ-24.6. כל הכלים האלה מאוד מאוד, מאוד עוזרים ומאוד יעילים. לא, אי אפשר עם לחי, אי אפשר עם לייזר, כי לייזר אתה צריך שהוא יהיה מפולס ל4 צדדים, ואתה צריך לראות את הקרן, וקשה לראות את הקרן ביום, כמעט לא משתמשים, אפשר. יש את הלייזר של עבודות גבס כזה, שהוא עומד ישר. שזה, בעיקרון אתה יכול, גם אם אתה תראה את הפס על העמוד ועל החוט, אז כן, אבל זה גם יקר, וגם ביום קצת קשה. כן, קצת קשה לראות את הלייזר על החוט, אז אתה יכול לראות את הלייזר על העמוד, בלילה. זה בדרך כלל עובדים ביום. מקובלנו שלא עובדים בעירוב בלילה. מה? כן, אבל אם העמוד עקום, אז אתה כבר לא תדע בדיוק איפה החוט. בקיץ עובדים בלילה, אתם לא עובדים בלילה. כן, לצדדים. גם אם המכשיר הזה אתה מתחת לחוט,
אני בודק רק את החוט, לא מעניין אותי העמוד. אני רואה את החוט, אני שם את הלחם מתחת לחוט, לא אכפת לי. לא, בלייזר אני פשוט לא יכול לראות את הקרן על החוט. אתה עומד על החוט, אתה עומד על העמוד. אבל אם העמוד עקום. קצת קשה. קצת קשה, וגם בלילה. טוב, עוד דבר, אני לא זוכר, דיברנו על החוטים בשיעור בארנוף, לא? דיברנו על חוטים? החוט שאנחנו משתמשים היום זה החוט הזה. זה חוט שהוא בחוט ניילון בעובי של 1.6 מילימטר. זה לא חוט של חכות, זה חוט של, לא יודע, דגי טונה או רשתות דייג או לא יודע מה. זה חוט מאוד מאוד חזק. תנסו עכשיו אתם כולכם לקרוא אותו בידיים, אין לכם סיכוי. כלומר, אם החוט הוא טרי, במצב טוב, הוא לא נקרא. רבים ניסו ולא הצליחו. החוט הזה לא נקרא, הוא נקרא רק אחרי כמה שנים כשהוא מתייבש בשמש. אחרי כמה שנים הוא מתייבש, ואז אפשר פשוט לקרוא אותו בקלות. המדד לראות אם הוא טרי או לא, זה פשוט מקפלים אותו, אתם רואים שככה הוא שומר על הגמישות שלו. אם הוא יבש הוא פשוט נשבר. הוא נהיה כזה, ואז יודעים שזה הזמן להחליף את החוט. יש עוד כל מיני חוטים. יש חוט תמה, חוט הדליה, חוט בלאי, חוט שזור, חוט זה. מהניסיון שלי, כל החוטים הם חבל או על הכסף או על הזמן של העבודה, או שהם חזקים מדי והם מפילים את העמודים, מעקמים את העמודים. זה תורה שלמה, החוטים. אני עכשיו כבר איזה חודשיים מנסה לשכנע את הר חברון שיעברו מחוט ברזל ויעברו לחוטי ניילון. כבר הראיתי להם כל כך הרבה תקלות שהחוטי ברזל גרמו להם. אבל עדיין ככה מתעקשים, אני מקווה שאני אצליח. בדיוק השבוע דיברתי עם מישהו, אז הוא אמר לי שזה כמו הקונספציה של הגדרות בגבול עזה. יש לך גדרות שאתה בטוח שהן גדרות טובים, אז אתה נרדם בשמירה. וזה מה שקורה בעירובין עם חוט ברזל. מעבר לזה שזה מעקם את העמודים כי זה חזק מדי, וכל טרקטור שפוגע בחוט מפיל את העמודים, וזה סכנת נפשות הרבה פעמים, וקשה למתוח את זה, קשה לעבוד עם זה, שזה הרבה חסרונות, שזה רק מעלה אחת, שזה לא נקרא בקלות, אבל החיסרון הוא שמפסיקים לבדוק אותו. כי הבודק בודק. שנה, שנתיים, זה לא נקרא. הוא אומר, מה הקטע? חוט ברזל, למה לבדוק? אז הוא מפסיק לבדוק. ואז מתישהו נקרא חוט. זה מה שקורה לי בכל העירובים של החוטי ברזל. תמיד אני מוצא חוט קרוע, שאין לאף אחד מושג מתי הוא נקרא. הייתי באביגיל, היה שם 2 חוטים קרועים, במקום שקשה להגיע אליו. לא עם רכב, חייבים ללכת ברגל איזה רבע שעה. היה 2 חוטים קרועים. אף אחד לא יודע איך זה נשבר, מתי זה נשבר. מישהו אמר לי, דווקא בגלל שהחוט ניילון הוא פגיע, אז זה גורם לאנשים לבדוק את העירוב כל שבוע, ואז אתה מוצא את החוטים הקרועים. החוט ברזל, אנשים נרדמים בשמירה, כי יש להם חוט ברזל. ואז לפעמים מגלים אחרי שנים או עשרות שנים שהיה חוט קרוע. בסדר? אז עכשיו בואו נצא רגע, אנחנו נבדוק פה כמה דברים. קודם כל אני אראה לכם חוטי חשמל, איך אנחנו מכשירים אותם לעירוב. אחר כך אני אראה לכם את הטכניקה של ההחלפת חוט, ואחר כך אני אראה לכם שם עוד איזשהו פתרון לעמוד ברשות היחיד, שם בהמשך. בסדר? בית מאיר נמצאת שם. עכשיו תגידו אתם, האם נראה לכם שאתם מחוץ לעירוב או בתוך העירוב? בתוך העירוב, ואני? עכשיו על הגבול. על הגבול, יפה. אז תראו, העירוב הישן של בית מאיר, זה מה שקודם ירדנו, יש שם עמודים בלי חוטים. זה היה העירוב הישן של בית מאיר, הוא יורד כאן בעמק, והוא מקיף את ההר ועולה מהצד השני של ההר. כן? זה עמודים וחוטים. באיזשהו שלב מישהו החליט שקשה לבדוק את הקו הזה, כי אין כל כך גישה עם רכב, זה מסובך, צריך לעלות ברגל. החליטו להעביר את העירוב לקו חשמל. עכשיו, קו חשמל בעיקרון, יש לו שוב מעלות וחסרונות. המעלה זה שיש לי חוט ארוך על כל מקטע, אני צריך לתחזק פחות, לבדוק פחות. אם החוט נקרע, כנראה שנדע את זה כי לא יהיה חשמל. יש איזה יתרונות. החיסרון הוא זה שצריך להסדיר עמודי חשמל כמו שצריך, והרבה אנשים לא יודעים להסדיר את החשמל. אז אני, אחרי שסיימתי ללמוד הלכות עירובין ובאתי, הדבר הראשון שבדקתי זה היה את הקו חשמל, הוא היה פסול לחלוטין. למה? חלק מהעמודים לא סידרו אותם עם לחיים, חלק רק שמו ברזלים שלא היה לבוד ביניהם בתור לחיים. זה היה ממש כאילו משהו מאוד חובבני, זה היה פסול לחלוטין. עכשיו זה היה עצוב מאוד כי היה מישהו שבדק את העירוב כאן באופן קבוע, אבל הוא לא בדק את העמודי חשמל כי אף אחד לא אמר לו, והוא לא מכיר את פרטי ההלכה, אז הוא בדק את הקו של העמודים והחוטים, שזה בעצם כאילו הקו שחוצה את הכביש ויורד שם לעמק. עשה עם רכב כאילו? הוא בדק, החליף חוטים בגשם, בשלג וזה. את הקו חשמל הוא לא בדק, והקו חשמל היה פסול. זה אומר שכל העירוב של המושב היה פסול. עכשיו, זה הקושי הכי גדול בעירובין, שיש משהו אחד שפספסת, ובעצם כן, אז מה שעשינו כשגיליתי את זה, אז פשוט ככה, בתור עזרה ראשונה, מיד פיזרנו לחיים מאולתרים, ואחר כך סידרנו את זה בצורה קצת יותר מסודרת. עכשיו, זה לחם מברזל,
שהיא טובה, זה מדפים, היה פה חנות בבית מאיר שנסגרה, אז את כל המדפים לקחנו ופיזרנו עמודי חשמל. אין הבדל באמת בין הלחי שהראיתי לכם קודם, לבין זה, העיקר שזה יחזיק מעמד. כי בעבר למשל השתמשתי עם קרש סיבית, אז אחרי כמה חורפים פתאום באתי וגיליתי שיש רק חצי לחי, פשוט נפרסה לשתיים והתפוררה. אז לחי מברזל, לא משנה איזה, היא קשרה. עכשיו פה בעצם השתמשתי במכשיר הזה, אז בזמנו זה לא היה בצורה של קופסה, ובעצם הדבר הראשון שאני צריך לפני שאני מתקין את הלחי, זה להחליט איזה חוט חשמל אני מחפש, וזה הרבה פעמים מפספסים את זה. תסתכלו על העמוד הקודם. העמוד הקודם הוא לא עמוד כזה, הוא עמוד בטון, הבא. הוא עמוד בטון. העמוד בטון הוא עמוד שקשר לעירוב. כי הוא עמוד שלם, הוא עמוד מלא, ואם תשימו לב, החוט העליון האמצעי עובר מעליו. אז שם אני בעיקרון לא צריך לסדר שום דבר. זה קשר. הוא בדרך כלל ישר, עמודים בגובה כזה, גודל כזה, בדרך כלל ישר, לא תמיד, אתה יכול לראות עמודים עקומים, אבל גם אם זה עקום, יש לבוד למעלה, בין העמוד לברזל, לבין הכובע, לבין החוט, הכל מחובר בלבוד. אז גם אם זה עקום, זה חיסרון של עמוד עקום. עמוד עקום לא פוסל את העירוב. לא, אין לחי, לא צריך שם לחי. יש לי עמוד ויש לי חוט על גביו. מה שאני צריך לחי זה כשהחיבור בין החוט לעמוד הוא חיבור בעייתי. אז שם בעצם זה קשר, אבל איזה חוט קשר בעמוד הקודם? רק האמצעי עליון. עכשיו זה הרבה פעמים... כן? אתם רואים שם יש חוט אמצעי עליון. איפה יש ציפור לידו. האמצעי העליון, אבל הוא קצת ציפור. לא נורא, אבל כל זמן שזה לא בטן. בטן לא פוסל, וגם אם יש לך יין. עכשיו, אז מה אני צריך לשים לב? כשאני עכשיו בא לשים כאן לחי, אני בעצם צריך להשלים את צורת הפתח. אז אם שם העמוד שלי מחובר לחוט האמצעי העליון, פה אני חייב שהלחי יהיה מתחת לאמצעי העליון. אני לא יכול לקחת חוט אחר. עכשיו, זה טעות. אני פעם בדקתי איזשהו עירוב, וראיתי, שמו לחי מתחת לחוט, אבל כל פעם לקחו חוט אחר. פעם האמצעי, פעם הימני, פעם השמאלי. אני חייב שכל מקטע, אני יכול למשל במקטע הבא להחליף חוט. אני יכול להחליט שבמקטע הבא אני לוקח את החוט השמאלי, וגם את הבא אני אשים שמאלי. אתה מחליט איך זה קשור עכשיו לא, אז עוד רגע. אז מה שעשיתי, קודם כל בדקתי עם זה, עם הברזל הזה, איפה החוט האמצעי העליון. אתה מסתכל פשוט במראה, צריך לדעת לתרגל את זה. אני בעצם רואה 4 חוטים. אז אני פשוט ממפה לעצמי. ימני, עליון, הרבה פעמים, אתה רואים שיש תמיד אחד תחתון, אחד עליון באמצע. העליון הוא לוקח ימינה. בדיוק, אז מהמבט שלי, העליון הוא ימני, התחתון הוא שמאלי, אז אני במראה, אני רואה 4 חוטים, אני רואה 2 באמצע, אני לוקח את הימני, ואז אני פשוט מסמן אותו. אחרי שאני, כמו שהראיתי לכם קודם, אני מסתכל על הברזל בצורת נקודה, אני רואה את החוט חשמל פוגש את הנקודה השחורה דרך המראה, אני מסמן פה על הרצפה את המיקום, ואז אנחנו שמים פה בזנת, יש פה ברזל מאחורה, שאז אני יודע שזה המיקום של החוט, זה לא יברח לי, לא משנה מה יקרה, גם אם מישהו יבוא ויפיל לי את הלחי, אני פשוט מחזיר לאותה נקודה. כל זמן שלא הוציאו לי את הברזל שנמצא פה מאחור, ואז חיברנו את הלחי לברזל. עכשיו הלחי הזו עכשיו נמצאת בדיוק מתחת לחוט. אוקיי, עכשיו מה הבעיה? למה התרחקנו מהעמוד? אז סתם, אם תשימו לב, זה בעיקרון היה הלחיים הקודמים. עכשיו, יכול להיות שכששמו אותם זה היה בסדר, אבל נכון לעכשיו יש פה 70 סנטימטר בערך, אין פה שיעור של רחיים נאה, כי זה פשוט נקבר בחול. אתם רואים שיש פה, אנשים זרקו פה פסולת והגשם וכו'. לאט לאט הפח הזה שקע, וכולו התפרק גם, אתם רואים פה שהכל מפורק, זה בעיה של פתחי שמאי. ובגלל ששמו כאן מלא אבנים ובטון וסלעים כדי שהלחי לא יזוז, לא יכלתי גם להוציא את זה ולהכשיר את זה, כי פשוט הכל טבע בתוך החול. אז לכן קודם כל התרחקתי, כי לא יכלתי לפנות את כל זה, הייתי צריך להביא טרקטור שיעיף את זה, היה לי יותר פשוט להתרחק. דבר שני, אם תשימו לב, יש לי, כשאני שם את הלחי צמוד לעמוד, יש לי כאן ברזלים, המוני טיפוס, ואם יש ברזל בין הלחי לחוט, הברזל, לא האוויר, לא הלבוד, אלא אם יש ברזל, בדיוק במקרה יצא לי, שהברזל נמצא בין הלחי לחוט, אז פשוט הלחי מגיעה ונתקעת בברזל והיא לא ממשיכה. אז אני צריך בעצם להתרחק מכל מה שבולט. תסתכלו עוד למעלה, אתם רואים שיש עוד ברזלים וצלחות עגולות וזה. אני בעצם רוצה שהלחי תהיה מחוץ לכל ההפרעות האלה, כי אני רוצה שהחוט של העירוב יהיה חלק ונקי מצד ההלכה של פתחי שמאי. אם אני אשים את זה קרוב, אז בעצם על החוט של העירוב יש לי את הצלחות העגולות האלה למעלה, אתם רואים? 3 צלחות ומבודדים. החוט הלמטה לא פוסח את הלמעלה? לא. למה שיפסול? הוא ביניהם? לא, הוא פה והוא פה. הוא לא ביניהם. לא, הוא לא ביניהם. וגם אם בין... נראה מפה, תלך לשם הוא לא... וגם, זה בדיוק הטעות אופטית. עכשיו, גם אם הוא ביניהם, צורת הפתח מהצד לא פוסלת צורת הפתח טובה. כאילו,
אם זה טוב, זה טוב, ואם זה לא טוב, אז זה לא מפריע. אלא אם כן, אם זה יהיה בדיוק מתחת, אז אתה צודק. לא, זה אף פעם לא, זה אף פעם לא מתחת. אז לכן, בעצם כל עמוד חשמל שאני פוגש, אני קודם כל רוצה לראות שאני מתרחק מכל המפריעים. לפעמים יש פה שנאים, קופסאות, לא יודע מה, שלטים, לא יודע מה. רגע, יפה, עוד רגע. עכשיו, בעצם מה שקורה, שברגע שאני מתרחק מהעמוד, יצרתי עכשיו פרצה. כי בעצם צורת הפתח שלי מסתיימת פה. מפה והלאה, אין לי כלום. אז פה יש, לא, פרצה פחות מ10 עדיין צריכה עומד מרובה, לא זה. אז בעצם מה שקורה זה שהעירוב ממשיך כאן, זה הקרש הזה. אחר כך יש לי פה לבוד לפח. אז זה ממשיך עם הפח, ושם יש לחי נוספת. אתם רואים את הלחי הלבנה פה בהמשך? הלחי הלבנה נמצאת מתחת לחוט האדום. כי אתה צריך להגיע לשם. החוט האדום גם כן מחובר לעמוד חשמל מהצד. אז בעצם ככה, צורת הפתח אחת מסתיימת לי פה. לא יכולת לעשות מפה שזה יהיה כאילו לבוד, ואז כאילו הוא קשור לפה? יכולתי לשים פה איזשהו מחיצה, אבל כאן אין פה 10 טפחים, הייתי צריך להגביה את הכל. אז הבאנו את הקרש הזה, הברגנו אותו. אז בעצם העירוב של בית מאיר היום, מה זה צורת הפתח? מה זה בא להגיד? זה ההמשך של העירוב. לאיפה? עוד רגע. אז בעצם ככה, צורת הפתח אחת מסתיימת פה. כן? אחר כך העירוב ממשיך עם גדר, והוא מתחבר ללחי הבאה שנמצאת מתחת לחוט האדום. אז בלחי הלבנה הבאה, פה מתחילה צורת הפתח הבאה. אחר כך יש לי צורת הפתח שמתחברת לעמוד של העירוב. אז יש לי פה בעצם, כאן צורת הפתח א', פה צורת הפתח ב', ומחיצה שמחברת ביניהם. ואז העירוב ממשיך עם הגדר. אתם רואים שיש פה גדר רשת? יש פה גדר שהיא מקיפה את כל, פה יש מתחם של לולים. יש פה גדר שבדקתי אותה, לפני איזה שבועיים בדקתי אותה שוב פעם, באיזה חצי שנה אני בודק שלא יודע מה קרה שם. יש גדר אחורית, כי פה מקדימה, אם תשימו לב, יש פרצה, אתם רואים כאן? יש פרצה בגדר, פה יש שער שאני לא יודע אם פותחים אותו או לא, מאחורה יש גדר שלמה, צורת חטא, שמקיפה את כל הלולים. זה בעצם ההמשך של העירוב, עכשיו אנחנו פשוט נלך קדימה לעמוד שמחובר בקצה הגדר, ומשם שוב העירוב ממשיך. תמיד בעירוב אני חייב לספר סיפור מלא, אני חייב שהכל יהיה מלא, אני לא יכול לבוא לעירוב ולהגיד רגע, פה אני מבין מה קורה, פה יש לי איזה חור, אחר כך העירוב ממשיך שם. הכלל הבסיסי בבדיקת עירוב זה שאתם צריכים לסגור מעגל של 100%. כשאני הולך לבדוק עירוב, אני מתחיל מנקודה מסוימת, אם לא חזרתי אליה בסוף הסיבוב, משהו חסר לי במוח, לא משנה כמה יסרבלו לי את הדרך, אני אגיד להם משהו לא, אני חייב שיסגר לי מעגל שלם, בלי שום פרצה. בדרך אני יכול להיות שיהיה לי פי תקרה ותל המתלקט ועומד מרובה, לא משנה, אני צריך אבל לספר את כל הסיפור מנקודה עד נקודה של 100% סגירה. אז בבית מאיר בעיקרון, אם עכשיו תלכו, אז יהיה פה גדר, אחר כך עמודים וחוטים, ברצף, אחר כך זה מתחבר לקו חשמל, שהקו חשמל הזה חוזר לפה. ועל כל העמודים פה באמצע, כל העמודים שלאורך כל הקו חשמל הזה, אם זה עמוד בטון, הוא קשר ככה. אם זה עמוד כזה, חייבים לסדר לו לחי. ולמה? אם תשימו לב, הרבה פעמים לא שמים לב לזה. העמוד הזה, שהוא נראה עמוד מאוד מרשים, מבחינה הלכתית הוא אוויר. למה הוא אוויר? כי כל האמצע זה ברזלים שיש יותר מלבוד ביניהם, אז הכל נחשב אוויר. מה שיש פה בעצם מבחינה הלכתית זה 4 עמודים, רק הפינות. זה יכול להיות עמוד עירוב. אם תסתכלו למעלה, אתם תראו ששום חוט לא עובר מעל 4 האלה. בכל העמודי חשמל, כמעט שראיתי עד היום, זה מגיע, זה למעלה נראה בצורת ריבוע. זה כאילו 4 עמודים שמסתיימים ככה. וגם אם יש חוט שעובר באמצע, הוא עובר פשוט בין 4 העמודים. אוקיי? יש לי בעצם ככה 4 עמודים שעולים, ומסתיימים ככה, הם לא, יש ריבוע למעלה, שמחבר את כולם. בתוכו? כן, סתם שתיאורטית. אבל בעיקרון החוט לא עובר את הריבוע. הוא לא עובר את הריבוע. הוא מתחבר לצדדים. עכשיו, הרבה פעמים בכלל, יש זרועות לצדדים. החוט שאתם בניתם את זה הוא באמצע. הוא לא עובר את הריבוע. בתוך הריבוע. הוא לא כנס פנימה לתוך העמוד, לא, הוא לא עובר. הוא לא עובר לבחוץ. הוא מתחבר, ואז כאילו, ההמשך מתחבר שמאלה, כן. ולכן העמודים האלה מבחינה הלכתית זה שום דבר, זה פשוט אוויר, 4 עמודים בצדדים, שום חוט לא עובר מעל 4. גם אם יהיה חוט שיעבור מעל 4, זה קצת בעיה של עמודים עקומים, כי 4 עקומים, בגלל הקונוס. ולכן עמוד כזה מבחינתי הוא רק מחזיק לי את החוט, מבחינה הלכתית אין לי מה לעשות איתו. אז זה העמוד שלי, זה מחזיק את החוט, מאוד מרשים, וזה הלחי שלי. עכשיו, מה אחד החסרונות הגדולים בעמודי חשמל? זה חברת חשמל. בדרך כלל זה בסדר, מאוד תלוי גם איפה, אם זה בתוך העיר, והם באים יותר, הם רואים את זה, וזה מפריע להם, וזה מסכן, לא יודע מה, אז במקומות האלה בדרך כלל הם לא נוגעים לנו. אבל לפני איזה שנה ומשהו, פתאום החליטו לחדש את כל היציקות של העמודים פה במושב. יש פה יציקת בטון שמחזיקה את העמוד, החליטו לחדש את היציקות, אז פה הם לא עשו את זה.
אבל כל העמודים מפה והלאה, הם פשוט פירקו לי את כל הלחיים. הם באו, העיפו את הכל, הביאו טרקטורים, לא יודע מה, חפרו מסביב, חידשו את היציקה והלכו. הייתי צריך באותו שבוע לחזור, לעבור על כל העמודי חשמל, להחזיר את הלחיים. עכשיו, מה החיסרון בזה? זה שיכול להיות שלא הייתי יודע את זה, כי זה אני לא בודק כל שבוע. כי זה דבר שעומד, זה כבר ככה, לדעתי, 8-9 שנים, הדבר הזה פה. זה לא זז לשום מקום. חברת חשמל, אם היא באה עם טרקטור ומעיפה את זה. ולכן, החיסרון בלחיים כאלה של עמודי חשמל, זה מה שדיברנו קודם על הקונספציה. שאתה בטוח שיש לך עירוב, אתה לא בודק אותו. ואז אתה יכול לגלות יום אחד שהעירוב נעלם. יש להם בטן לחוטים, זה לא... בטן לא פוסלת, לא פוסל, אבל... ואם אני שם לחיים, זה פותר את כל הבעיות של הבטן. אז פה זה לא פתרון מלא, כי שם אין לי לחי בעמוד ההוא. אבל אם אני אשים לחי גם בעמוד ההוא, זה פותר גם את הבעיה של הבטן. עכשיו, היה לי פעם סיפור בקריית טבעון. היה להם קו, אני לא יודע כמה קילומטרים של קו חשמל, שהם היו בודקים אותו פעם בכמה חודשים. יום אחד הם בדקו את הקו, פשוט הקו חשמל נעלם. לא שהורידו להם לחיים. תחשבו שאתם באים לפה בעוד איזה חודש, וכל העמודים והחוטים האלה פשוט לא קיימים. נעלמו מהשטח. מה שקרה זה שעשו איזה כביש, סללו איזה כביש ראשי ליד, עשו קו מוטמן, ופשוט הורידו את הקו. לא היה להם מושג כמה זמן הם היו בלי הקו חשמל הזה. זה בעצם אומר שהעירוב שלהם היה פסול לחלוטין, ופתאום היו צריכים באותו שבוע פתאום להשלים איזה 14 קילומטר, לא יודע, הם סמכו על איזה קו בין עירוני, משהו זה, היו צריכים להתחיל להתרוצץ באותו שבוע, למצוא פתרונות. אז אני אומר, תדעו שקו חשמל המעלה שלו שהוא יציב, החיסרון שנרדמים בבדיקה, ואז אם קורה שחברת חשמל מורידה את הלחיים, או מישהו מוריד את הלחיים, או גנבי מתכות, במצפה רמון יש גנבי מתכות, שגונבים את החביות, את הברזלים, את זה, אז צריך, אז תלוי, כל מקום, אני בודק את זה, משתדל פעם בחודש. יש פה לחיים שהם פחות נגישים, לפעמים רחפן אנחנו בודקים שהלחי במקום. אם זה מקומות שיש גנבי מתכות, ובאמת הרבה פעמים גונבים, אז צריך לבדוק את זה כל שבוע. וזה דבר שצריך לשים אליו לב. בואו נתקדם, אני רוצה להראות לכם עוד נקודה. מה? קוצים עונתיים, שהם גדלים רק בחורף, ואחר כך הם מתייבשים ונעלמים, בעיקרון הם שום דבר. אבל יש כאלה שכן מקפידים לנקות 4 טפחים, 40 סנטימטר לנקות, אז הנה, בזכותכם ניקינו את הלחי. לפני שאני אחליף את החוט, אתם רואים שיש פה לחי? לא, למה יש פה לחי? כי לכאורה יש כאן עמוד וחוט, כאן עמוד וחוט, שם יש עוד עמוד וחוט. לכאורה יש לי כאן רצף של צורת הפתח. למה צריך את הלחי פה? אז מה שקרה זה שכשעשו את העירוב לא היה פה את הכרם. זה כרמים בני כמה שנים, לא יודע, 3-4 שנים. זה של יקב קסטל, הכרמים האלה. עכשיו בעצם יש הלכה שהיא גם כתובה בש"ס"ג ולא בש"ס"ב, ולכן הרבה מפספסים אותה, שעמוד בתוך רשות היחיד פסול. בעצם מה שקרה זה שברגע שגידרו את הכרם, ותאמינו לי שאת הכרם הם גידרו כמו שצריך, כי יש פה חזירי בר ודורבנים וזה, ואם לא יגדרו, אין סיכוי שהכרם הזו תשרוד, אז הגדר הזו שלמה. אז עכשיו הכרם נהייתה רשות היחיד. רשות היחיד זה לא קשור אם גרים שם או לא גרים שם, זה לא קשור אם זה בעלית פרטית, ציבורית, מינה, לא משנה מה, כל מקום שמוקף בגדר 10 טפחים. ברוחב של 4 על 4 טפחים, שזה 32 סנטימטר על 32 סנטימטר בגובה 80 סנטימטר, זה רשות היחיד. ולכן בעצם ברגע שבנו את הכרם, פסלו לי את העמוד. אז העמוד הזה נפסל. העמוד הזה, אם תשימו לב, הוא גם מעבר לגדרות, אז הוא גם נפסל, ויש עוד עמוד אחד בהמשך, שהוא גם בתוך הכרם. בעצם פסלו לי כאן 3 עמודים. מה פה, כשאין צורת הפתח? הם נטו לכם. זה גורם שהעמוד הזה כאילו לא קיים. כאילו יש פה רק עמוד אחד, בלי עמוד שני. זה המשמעות ההלכתית. אז בעצם מה שעשיתי ככה, בגלל שהם בנו לי כרם, ובדקתי את הגדר והיא בגובה 10 טפחים, ואתם רואים, הם סוגרים פה את כל הפרצות, כדי שלא ייכנסו שום בעל חי, אז אין לי מחיצה תלויה והכל בסדר. אז בעצם העירוב עכשיו השתנה לי. עד עכשיו העירוב היה עם הגדר ההיקפית של הלולים, ואז הוא עבר לעמוד של העירוב. בגלל שפסלו לי את העמוד של העירוב, אז עכשיו העירוב ממשיך עם הגדר. זה מחיצה. כן? אמיתי? העמוד נפסל. אז יש עכשיו רצף של גדרות. הגדר של הלולים מתחברת לגדר הזו, כאן. הגדר הזו, כשמקיפה את הכרם, היא בעצם עכשיו העירוב של בית מאיר, ואז הכרם בחוץ, כאילו, אנחנו בתוך העירוב, הכרם מחוץ לעירוב, אבל אז הבעיה שיש לי כאן צורת הפתח, כאן. יש לי בעצם פרצה בין העמוד הזה לגדר. פה יש לי פרצה. כי אין לי עמוד, חסר לי עמוד. יש לי כאן עמוד אחד, חסר לי עמוד שני. אז שמתי לחי מתחת לחוט, ואז בעצם פה מתחיל צורת הפתח. כאן מסתיימת את צורת הפתח הראשונה, זה בעצם צורת הפתח קטנה. מפה אני ממשיך עם העירוב. וזה יצא מהתחום. זה יצא מהעירוב. אז סתם יש שם החוט. וגם שם, אם תשימו לב, גם שם יש לחי בצד השני, כי העמוד נמצא מחוץ לגדר.
כאילו מעבר לגדר. משהו בולט אז הוא כלשהו פסול. שיהיה מעל החוט בעיקרון. מה? בעיקרון מספיק משהו בולט כלשהו על כן, אבל הגדר, משהו שהוא כלשהו מאוד קשה לכוון אותו. על החוט. אני צריך שיהיה לו איזשהו, אתה יודע, אני צריך שגם החוט יעבור מעל כולו. אם אני שם משהו דק, הוא טיפה עקום. למרות שיכול להיות קרס, זה יכול להתפרק לך בשנייה. עכשיו אני אראה לכם רגע את הטכניקה של החלפת חוטים. טוב, לפעמים כשהוא מתוח, הוא קופץ כמו... טוב, אני רגע יוריד אותו משם. לא, זה החוט הבא. לא, שום דבר לא מחובר למעלה, הוא קשור למטה. אמור להיות קשור למטה. בעיקרון, אנחנו בכוונה לא קושרים למעלה, וגם אני תמיד כשיש חוט שנקרא, אני מוריד את כל השאריות, כי אם משאירים את זה אחר כך, כשבודקים את העירוב, יש מלא חוטים, אתה לא יודע אם החוט שלם או קרוע, וזה גם סתם אחר כך יוצר סרבול. אביה זה גורם שבעצם לא יזוז, החוט. החוט לא יברח מהעמוד. זהו, זה כל המטרה של אבי. לשמור על החוט למעלה, לוודא שהחוט מעל העמוד. טוב, עכשיו שימו לב. אני אראה לכם את הטכניקה של הקשירה של החוטים, וזה בלי סולם ובלי שום דבר, רק עם המקל הזה. בעצם מה שאני צריך לבדיקה זה חוט כזה, קאטר ומקל. זהו, אם נוסעים עם אוטו, זה פשוט, וגם אם צריך לסחוב את זה ברגע, זה יחסית פשוט. אני קודם כל קושר את החוט, כי אני לא מלביש אותו, כי אם אני אלביש אותו, אז אני אקשר אותו, זה יכול שהוא יברח לי בדרך. קודם כל אני קושר כדי שהחוט יהיה תפוס, אני מלביש את החוט על העמוד, ועושה פשוט 3-4 קשרים אחד על השני. תסתכלו, זה חוט שהוא מאוד קל לעבוד איתו, זה לא בורח, אני פשוט עושה ככה. זה 3-4 קשרים, וזהו, זה לא נפתח. אפילו קשר אחד לא נפתח, אבל גם אם פתח קשר אחד לא יקרה כלום. יש לחוט איזושהי גמישות שהוא תופס את עצמו. עכשיו אני לוקח את המקל, שפה זה עמוד גבוה, תזהו, תלכו קצת אחורה. לא יודע אם זה 6, כי זה כן באדמה. אני תופס את החוט. עכשיו אתם מבינים למה אני צריך את הברזלים האלה מכופפים. אם לא היו מכופפים, זה היה בורח לי עכשיו כשהייתי מרים את החוט. אני עכשיו מלביש אותו, רק תשימו לב שאני צריך להלביש את החוט בזווית נכונה. אם אני הולך לכיוון ההוא, אז אני צריך להלביש את החוט מהצד הזה לצד הזה. אם אני אלביש לצד השני, אני צריך אחר כך להקיף את העמוד, וזה יתלפף למעלה וזה יתפס. עכשיו צריך רק לוודא שהוא באמת יושב טוב, כדי למתוח אותו, לראות שהוא לא נופל. רגע, שנהיה שם לולה, אז שנייה אחת. עכשיו עוברים לעמוד הבא, תחזיק את זה רגע. בגלל שזה כביש, צריך להיזהר, כי פשוט אם אני אעבור ככה ויגיע מכונית, אז הוא ייתקע לי בחוט. אז תפוס את החוט, אתה צריך לשמור על החוט בגובה כל הזמן. ורק תחצו את הכביש בזהירות. תסתכל מרחוק, יש לי. כן, אז אני מלביש. אחרי שאני מלביש בעיקרון, כדאי ללכת אחורה. פה אני צריך להיכנס לכרם בשביל זה. אם רוצים למתוח את החוט בלי שהוא ייקרע, כדאי לא למתוח אותו קרוב לעמוד ככה, בזווית כזו. כי אז יש חיכוך למעלה וזה יכול לקרוע את החוט. כדאי טיפה להתרחק. פה זה לא כל כך עוזר, כי אני קצת בזווית. הכי טוב זה ללכת אחורה, שיהיה כמה שפחות חיכוך עם העמוד, ואז פשוט מותחים בכל הכוח. החוט הזה לא נקרע, אלא אם כן יש חיכוך למעלה, וזה פשוט חותך אותו כמו סכין. אבל אם לא, פשוט מותחים. בדרך כלל יש על העמוד, יש איזשהו מקום לקשור, אבל אם לא, אז אפשר לקשור את זה על כל מקום אחר. אני קודם כל תופס אותו שהוא לא יברח לי, שהמתיחה לא ואני פשוט קושר אותו. שוב, זה 3-4 קשרים אחד על השני.
זהו. אתם רואים, החוט נמצא למעלה, חוט מתוח לגמרי, ואני תמיד אחרי שאני שם את החוט אני מסתכל שוב על שני הצדדים, כי לפעמים תוך כדי עבודה יכול להיות ששם לא שמתי את זה בתוך אבי, אלא מחוץ לאבי, זה היה נראה לי בתוך אבי. וכשמתחתי הוא נפל, כן, לכן תמיד, אחרי שמסיימים, בודקים שוב פעם שזה נמצא בפנים. יש את המינימום שחייב שיהיה בין חוט לחוט, או שזה... אין מינימום. המינימום זה 4 טפחים. לא, אבל... זה המינימום. זה ככה... המקסימום בדרך כלל עושים בין 30, משתדלים 30 עד 40. לא יותר מ-40 מטר, כי כשזה יותר מ-40 מטר, המתיחה פחות אפקטיבית. עכשיו, אם אתם רוצים לנסות בעצמכם להחליף חוט, פה פשוט על הכביש אולי קצת מסוכן, אפשר פשוט להיכנס פנימה. יש פה חוט שהוא באמת קרוע, אני לא... אפשר, אם אתם רוצים אפשר להיכנס פנימה להחליף שם חוט, אם אתם רוצים להתנסות בעצמכם, אפשר לקרוא את החוט ההוא בתוך הכרם. אתם רוצים, מישהו רוצה שתראה לי איך אתה רואה את החוט מה... מה, עם ה... זה המטוטל, הדבר הזה חייב... אני הצלחתי, אבל לא... זה לא הרוח, זה חור. בטח בחורף אפשר לעמוד פה. חום גבוה. החורף זה הזמן הכי טוב לעירובין. כי בקיץ זה קשה, אני... אצלנו הוא עושה את זה בלילה או בטק? תנסה קודם כל, תעצום עין אחת, תסתכל דרך המראה, עד שתראה רק את זה, מה שמעל האצבע שלי. לא את זה, אלא רק את זה, כך תחזיק את זה. תעצום עין אחת ותזיז את הגוף שלך. אם אתה רואה פס, תנסה כאילו פשוט להתמרכז בצורה כזאת, תראה. תסתכל על האצבע שלי, זה פס. אני מסתכל עליה ככה, אני רואה רק את זה. לא רואה את האצבע. ככה אתה צריך לראות את הברזל. אמור לראות נקודה וחוט צמוד אליה? נקודה. אחר כך אתה זז, אתה צריך כל הזמן לשמור על הנקודה. כי אם אתה זז, ואתה תוך כדי זה מזיז את הראש, אתה שוב רואה את זה ממבט מהצד. אתה כאילו נועל, אתה נועל את המבט שלך, ואתה זז, עד שהחוט פוגש. עולה 50 שקל. אתה צריך עכשיו לעמוד מתחת לחוט. תעמוד מתחת לחוט. תראה את הנקודה, ואז תזוז עד שזה ייפגש ממש אחד בשני. בתוך הוו הזה. תופס יד אחד את המקל, יד אחד את החוט. לא צריך לעשות עיקוף מאחורי האבי. לא, עדיף שלא. אם אתה תעשה סיבוב, זה ייתפס למעלה. רגע שזה יקרה, יישאר שם איזה חתיכה, אתה תנסה לשחרר וזה יישאר למעלה. אנחנו מעדיפים שזה יהיה ככה, כדי שאם החוט נקרע, הוא פשוט נופל ואנחנו שמים חוט חדש. זה לא מפריע ללחיים, לא עדיף שזה ירד מהלחם. עדיף. מה, קוצים? כן. כן, עדיף.